שלום לכם צופים יקרים. חלף לו חודש שלם, חודש הרחמים, חודש אלול. בו היינו צריכים לעבוד על עצמנו כדי להתכונן לקראת ראש השנה. ראש השנה נקרא יום תרועה בתורה, על שם תרועת השופר שנקרא ונשמע ביום זה יומיים, וזה יהיה אם ירצה השם בשבוע הקרוב ביום חמישי ושישי, ולאחר מכן שבת תשובה שהשנה צמודה לראש השנה. יום תרועה, שהוא היום שמסמל את תקיעת השופר, למה תוקעים בשופר בראש השנה? יש טעמים רבים. רבינו סעדיה גאון הסביר 10 טעמים למה עלינו לתקוע בשופר ולשמוע אותו. בין הטעמים הוא אומר להזכיר לנו את תקיעת השופר שהייתה במעמד הר סיני, כאשר עם ישראל קיבל את התורה. נאמר שם, וכל השופר הולך וחזק מאוד. משה ידבר, ואלוקים יעננו בקול. כלומר, אנחנו רוצים בראש השנה להזכיר את יום מעמד הר סיני ומתן תורה. ונשאלת השאלה, זה טוב היה אילו היינו תוקעים בשופר בחג השבועות? אז צריך להזכיר מתן תורה בחג השבועות את תקיעת השופר. מה לראש השנה שהוא יום דין, שיש מאזן בין החיים שעשינו בהם עבירות לבין החיים שעשינו בהם מצוות, שוקלים את העבירות והמצוות ודנים אותנו לקראת השנה החדשה, מה זה קשור למתן תורה? למה צריכים לזכור את השופר שבו באמצעותו היה לנו מעמד הר סיני? אומר המגיד מדובנה משל מאוד יפה, שנותן לנו נופך מעניין להזדהות עם השופר. המגיד מדובנה אומר כך, כאשר מלך אחד החליט לצאת לתחרות צייד בין כל עובדי הארמון שלו ביער. הוא קיבל חלקה, כל אדם קיבל חלקה, ו100 עובדים מהמלון קיבלו חלקים שלמים ביער, ומי שהשיג בסוף היום כמות צייד מירבית, זכה בפרס. המלך עצמו גם כן התחרה בתחרות הזו, אבל לרוע מזלו, כאשר כבר נגמרו לו כדורי הירי והחיצים, וחשך שם המקום, הוא מוצא את עצמו לבד, בודד, ולא מוצא דרך לצאת מהיער. מסתובב ומסתבך בתוך היער וצועק ואין קול ואין עונה. וכאשר עבר יום ועוד יום, והמלך כבר מתחיל להיות רעב, אוכל פרי ועוד עשב ועוד ירק, אבל זה לא תכלית, הוא לא מגיע בסופו של דבר לארמון. יום אחד אחרי כמה ימים שהוא הולך לאיבוד ביער, הוא פוגש חוטב עצים, אדם שנראה יערן, שכל חוכמתו היא לחיות ביער, לחטוב את העצים, להביא אותם לעיר, כדי שהם ישמשו לחימום הבתים בחורף. אז פונה המלך אל היערן ושואל אותו, אתה יודע את הדרך, איך יוצאים מכאן? הוא אומר לו, בוודאי, הגעתי לכאן ואני מגיע לפה כמעט כל יום, אני בוודאי יודע את הדרך, אתה יודע מי אני? הוא אומר, נדמה לי שאתה המלך, לא? אז הוא אומר לו, כן, תעשה לי טובה, אני כבר מסובך פה מספר ימים, אני לא יודע לצאת מכאן. היערן לקח אותו על העצים שהוא קרט, ובקרקרה הזו יצאו לעבר הארמון. תוך כדי הדרך, שזו דרך של 3 שעות עד להגיע לעיר הבירה, המלך מאוד התרשם מחוכמתו של היערן. רק חסרונו של אותו יערן, שהוא היה קצת פרימיטיבי, כי הוא לא למד בבית ספר. אילו הוא היה לומד, יש לו פוטנציאל עצום, קליטה ואינטליגנציה טבעית, שהיא מנת משכל גבוהה, אבל לא, היא מבוזבזת, לא מנוצלת. הציע לו בסוף הדרך המלך, אתה יודע מה? אני אצמיד לך מורה, ואני רוצה שבתום שנה
תנהל לי את הארמון. כי בדיוק המנהל של הארמון יצא לפנסיה. אמר לו, העוזר הזה, הרועה הזה, או יותר נכון, היערן, כן, אני מוכן. ומיד החליפו לו את הבגדים מבגדי יערן, שמו את זה במחסן, והחליפו אותו לבגדי עובד הארמון, בגדי שרד מלכותיים מאוד מכובדים, למד ושקד, והיה לו מורה פרטי שלימד אותו בצורה מאוד מאוד יפה, הוא קלט במהירות, כמעט בית ספר יסודי שלם, בשמונה שנים, למד בשנה אחת. לאחר מכן עוד קצת לימודים, והוא הפך להיות מנהל הארמון. ניהל את זה ביד רמה, בצורה יפהפייה. כל ההכנסות וכל ההוצאות והארגון, והכל היה דפק יוצא מן הכלל. בסוף הדרך, שר האוצר של המלך נפטר. מיד מינה אותו המלך להיות שר האוצר. זה שדרוג, קודם כל מנהל ארמון, עכשיו שר, ועוד שר אוצר במדינה, שר חשוב. לאט מעט, קצת גבה ליבו, והאדם הזה התחיל להרגיש שהוא יותר כישרוני מהמלך. והמלך פתאום שומע שמועות אחרי כמה שנים שהוא משמש כשר בממשלתו, שחשקה נפשו להדיח את המלך ולשבת במקום המלך על כיסא המלכות, ולהיות מלך במקום המלך האורגינלי. זה מאוד חרה למלך, וראה בזה כפיות טובה. אני הוצאתי אותך מיער, מקריטת עצים, מעוני, מפשטות, מפרימיטיביות, הגעת לשיא דרגתך להיות שר בממשלת המלך ועוד שר אוצר, ועכשיו אתה לא מסתפק בזה, אתה רוצה להיות עוד מלך? המלך לא שקט ולא נרגע עד שהוא החליט לבצע גזר דין לתליה. ככה יעשה לאיש אשר מכהן כשר ומנסה להדיח את המלך מכיסאו. והטקס מרשים, כל התקשורת דיברה על כך, והרבה מהמוני העיר באו להריע למלך על כך שהוא גורם מוות בתליה לאותו שר, שבאמת כך צריך היה לעשות לו. המלך בעצמו הגיע לטקס, וכנהוג באותה תקופה, התליין כבר לפני שהוא כורך את חבל התליה סביב הצוואר של אותו שר, הוא שואל אותו, מהי בקשתך האחרונה לפני מותך? מסתכל השר הזה לעבר המלך ואומר לו, אדוני המלך, יש לי בקשה אחת צנועה. אני מבקש לא להתעלות בבגדי השרד, זה לא כבוד לך. אני מבקש שתוציא מהמחסן את בגדי היערן שלי בתור חוטב עצים, ואני רוצה להתעלות בבגדים הפשוטים הללו. מיד שלחו שליח לארמון, הביאו את בגדי היערן, הלבישו אותו, המתינו שעה עד שהתעכבו, ואז המלך מסתכל עליו ואומר, וואו, זה האיש שלפני 20 שנה הציל אותי כשאני הלכתי רעב ביער ולא מצאתי דרכי חזרה לארמון. אולי אני בכל אופן אתן לו צ'אנס אחרון ואתן לו חנינה, אשתמש בזכות החוקית שיש לי. סוף סוף הוא הציל את חיי. וכך היה. הבגדים הללו הזכירו למלך לרחם על כך שבעבר הוא הלך לאיבוד, וזה האיש שהציל אותו. כך גם אנחנו באים לקדוש ברוך הוא ומזכירים לו, ריבונו של עולם, אתה זוכר שכשאתה הצעת את התורה לאומות העולם, היו עמים שאמרו, מה כתוב בתורה הזאת? לא תרצח? לא בשבילנו. צאנו על חרבך תחיה. בא לעם אחר, מה כתוב בתורה הזאת? לא תגנוב? לא בשבילנו, אנחנו חיים מהארנקים של אחרים. ומה אחרת אמרו, מה כתוב בתורה הזאת? לא תנאף? אנחנו חיים מכל מיני דברים שליליים שכאלה. אז זה לא בשבילנו. עד שבאת ריבונו של עולם אלינו, אל העם הקטן והפשוט הזה, עם ישראל, לא שאלנו אותך מה כתוב בה, רק מיד אמרנו, נעשה ונשמע. קודם כל נעשה, ואחר כך נשמע מה כתוב בה. קיבלנו אותך, קיבלנו אותך. אתה כאילו טעית ביער העמים.
ואנחנו מצאנו אותך, ואנחנו מצאנו את התורה, ושמרנו עליה עד היום. אז נכון שעשינו עבירות, נכון שבגדנו בך, נכון שלא המלכנו אותך כל יום, נכון שאנחנו חוזרים בתשובה, אבל ריבונו של עולם, אתה זוכר אז באותו מעמד שנתן לנו את התורה, תקענו בשופר? זה הבגד של היערן. אנחנו תוקעים בשופר להזכיר לקדוש ברוך הוא. אתה זוכר שטעית אז ביער העמים? איש לא רצה לקבל את התורה שלך? תזכור אותנו ביום הדין, ובזכות זה חוס ורחם עלינו, ותן לנו שנה טובה ומתוקה, שנה שתהיה לנו בריאות, פרנסה, נחת מילדינו, שלום בית בביתנו, ושלום וביטחון בכל גבולות ארצנו. אמן.